גם חלק מהגידולים שאליהם מגיעים הקולחין? כן, בפירוש. גם תירס מושקע בקולחין. אחד הפטנטים שישראל מתהדרת בו בתחום החקלאות הוא השקיית הפירות והירקות שלנו במי קולחין. מי ביוב, שפכים, שעוברים תהליכים כימיים, מנוטרלים מהמזהמים והופכים למים להשקיה של פירות וירקות. אבל מחקר גדול מאוד שמתנהל כבר שנתיים בפקולטה לחקלאות ובבית הספר לבריאות הציבור של האוניברסיטה העברית מגלה כי מי הקולחין שאיתם משקים את הפירות והירקות שלנו מכילים כ-70 חומרים מזהמים ובהם תרופות פסיכיאטריות, חומרים נגד קורוזיה, חומרים נגד טפילים ועוד. החומרים האלו לא היו אמורים להגיע לסביבה החקלאית והם נמצאים שם. מצאנו חומרים אנטי-בקטריאליים, מצאנו חומרים שמשמשים כתרופות למניעת אפילפסיה, מצאנו חומרים נגד קורוזיה. לא נמצאה דוגמת מים אחת שלא הכילה לפחות חומר רפואי או מוצר טיפוח אחד. מדובר בתרופות וחומרים שלא מתפרקים בתהליך הטיהור ולכן נשארים במי הקולחין. צוות החוקרים של הפקולטה לחקלאות בראשות הדיקן, פרופסור בני חפץ, בדקו את הטפטפות, שמהן מגיעים המים לגידולים החקלאיים ב-300 שדות גידול. בכל הטפטפות נמצאו חומרים מזהמים, כלומר בכל השדות בישראל המושקים במי קולחין נמצאו החומרים האלה. בתוך כל החומרים האלה מצאתם גם חומרים שהם מוגדרים מסוכנים, אתה אומר לקורוזיה? כן, זה מוצר תעשייתי אחד שהסתכלנו עליו, הוא נמצא כמעט במעל 90% מדוגמאות המים שבדקנו. הוא לא צריך להיות שם. אני לא רוצה שבחסה שלי או בעגבניה שלך יהיה שארית של אותו חומר קורוזיבי, ואנחנו לא יודעים את ההשלכות הרפואיות שלו. צוות החוקרים בדק את המים בכל חלקי הארץ וגילה כי במקומות שבהם יש השקיה במי השפדן, מים מותפלים, לא נמצאו המזהמים. יש אזורים בארץ שבהם נמצאו יותר מזהמים, כמו באזור חיפה. בבקבוק הקטן הזה יש את התרופות ואת המזהמים שמיציתם מתוך מי הקולחין שאיתם משקים את הפירות ואת הירקות שלנו? נכון, אז כמו שבני אמר, יש פה את כל בית המרקחת, חומרים ממתיקים, חומרים אנטי-אפילפטיים, חומרים אנטי-בקטריאליים. השאלה היא כמה מהזיהומים במים מגיעים אלינו לסלט. לפי החוקרים, הירקות שקרובים לקרקע, בעיקר הירקות העליים, מכילים הרבה יותר מזהמים. כל החסה, הפטרוזיליה, הננה, הבזיליקום, הם המקבלים הכי הרבה מזהמים ממי הקולחין. ישראל מובילה בשימוש קולחין בעולם. מצד אחד אפשר להתגאות בטכנולוגיה ובמחזור של המים, מצד שני גם אסור לנו להחביא את הצד האפל של המחזור במים, ועלינו להתמקד גם בבעיות האלו. לאחר שמצאו את המזהמים במי ההשקיה, החליטו החוקרים ללכת צעד אחד קדימה. הם חברו לפרופסור אורה פלטיאל בבית הספר לבריאות הציבור בהדסה, ושם התחילו לבדוק את החומרים שנמצאו במים בגוף האדם. החומר הראשון שאותו מצאו במי הקולחין הוא תרופה פסיכיאטרית ששמה טרגטול. נלקחו דגימות שתן של 250 אנשים באופן אקראי, בהם גם ילדים. ביותר מ-75% מהם נמצאה התרופה. מיותר לציין שאף אחד מהם לא משתמש בתרופה הזאת. העניין הוא שאנשים לא בחרו לקחת את התרופה הזאת, ויכול להיות שהם חשופים לתרופה הזאת במשך חודשים ושנים. התרופה הזאת יכולה להיות אלרגיה קשה באוכלוסיות מסוימות, היא יכולה לגרום למומים מולדים. התרופה הזאת לאפילפסיה, עיצוב מצב רוח, היא רק סמן, אומרת פרופסור פלטיאל, לכך שיש חומרים נוספים המגיעים לגוף ואותם הוא צריך לבדוק. אז התרופה מגיעה למים או דרך השתן של האנשים שנוטלים את התרופה, או דרך חברות שמייצרות את התרופה ולא מטפלות כמו שצריך בשפכים שלהם. ממצאי המחקר הזה, שתמכו בו גם משרד החוץ ההולנדי וגם גורמים בארץ, התפרסמו ביום חמישי בכינוס שמארגנת הקרן לבריאות וסביבה, שגם תמכה במחקר. יש הרבה פתרונות, אומר החוקר הראשי, כיצד להרחיק את החומרים האלה מהמים, אבל חובה להשקות את הפירות והירקות שלנו במים יותר איכותיים. להגיד באופן בטוח כאזרח, לא כמדען, שאני לא רוצה שהחומרים האלו יהיו בסלט של הבן שלי או הבת שלי, את זה אני יכול להגיד לך באופן ודאי. יפה, אז קטי, אנחנו איתך, וכשאת מנסה לקבל תשובות, תגובות של הגופים האחראיים, את נתקלת בעיקר בגלגול אחריות.
נכון, קודם נדבר רגע על הפתרונות שמציעים החוקרים. הם מציעים שאת ירקות השורש, את העלים שאנחנו משתמשים בהם בסלט, שלא ישקו יותר במי קולחין. זה פתרון מאוד מאוד פשוט, שאפשר להשקות אותם במים נקיים יותר, או להשתמש בשיטות אחרות להתפלת המים. ואכן אנחנו מבקשים תגובות הן ממשרד החקלאות והן ממשרד להגנת הסביבה, ומשום מה הם אומרות שזה, המשרדים האלה אומרים שזה לא האחריות שלהם ומגלגלים את האחריות. אנחנו ביקשנו תגובה גם ממשרד הבריאות, אבל שם כן מגיבים ונותנים לנו תגובה לממצאים המטרידים האלה, וכך אומרים לנו במשרד הבריאות. משרד הבריאות מכיר את הנתונים ואפילו תורם לקידום מחקרים כאלה. לפי מיטב הידע הרפואי, אין בריכוזים שנמצאו סכנה לבריאות צרכני הירקות. השקיה בקולחין נעשית בארצות רבות בהיקף גדול. אין מדינות שהגבילו בחקיקה את ריכוז החומרים הללו בקולחין, אבל המשרד ימשיך לבחון את המידע המחקרי בתחום. На сегодняшний день, безусловно, этап внедрения, понимания, как это работает, как это применять. Но что я хочу сказать, что вот в этих нормативных актах сохранены все требования, которые защищают наше здоровье. И в части, вы сказали, они ужесточены, но они добавлены мировым опытом. Ну, например, мы ввели обязательные нормативы для содержания в питьевой воде гормонов, дополнительного ряда антибиотиков. То есть мы гармонизировали с европейским, с ВОЗовским всем объемом нормативов, которые на сегодняшний день есть. Основная наша задача – набраться терпения и четко, спокойно, внятно, иногда долго объяснять, почему это нужно. Но все, что написано в санитарных требованиях, это, безусловно, нужно, потому что, как говорят мои коллеги, написано чьим-то здоровьем.